שיעור 134, המשך מגלגלים זכות על ידי זכאי. הסיפור הדרמטי של אברום מלא. יותר מ-20 שנה שאברך מסתובב עם כאב עצום על פרשייה שנקלה אליו שלא באשמתו כשהיה ילד. פעם ראשונה שהוא פותח את ליבו ומתחנן לעזרה. בהוראת אחד מגדולי הדור שהורה לספר את זה בקו ההשגחה, האזינו לסיפור והעבירו הלאה ויהיה לכם חלק בזיכוי הרבים. בעזרת השם יזבורך, שיעור 134, קוף למד דלד, ממשיכים בעזרת השם השיעור, בשער הביטוחן, פרק דלד, סוף חיליק השלישי, הישתדלוס בבינודם לחברוי, בעמוד שין עין א', אחרי שלמדנו בשיעור הקודם בהרחבה, מגלגלין זכוס על ידי זכאי וחויבו על ידי חייב, הבאנו ברוך השם את הגימורס, שמורחב שם כל העניונים של הנושא הזה, שהשם עושה שיהודי מקיים מצווה כראוי, אז יש לו איזה זכות לפני זה, שהוא נקרא זכאי מלפני, והשם זיכה אותו בעוד מצווה. וכן להפך, כשיש איזה חובה שאדם נכשל, אז יש משהו חובה לפני זה, כמו הפרשה של מקושש עצים שהבאנו מהגימורה, מסוף פרש שלח בחומש במדבור. ממשיך כאן הרבה, ואומר הקוסוב, שלוים המלך אומר במשלי, פרק י' בייס, פסוק חוף א', לא יאונה לצדיק כל אובן. שלא יקרה לצדיק שום עבירה. אומר רשי, לא תזדמן לו עבירה בלי דעת. משגיחים מלמעלה שיהודי שנקרא צדיק, האמת היא שכתוב ואמר כולם צדיקים, כל כלל ישראל נקראים צדיקים, אבל אנחנו יודעים טוב מאוד שיש הרבה דרגות בצדיקים. צדיק ששלוים מהמלך קורא לו כאן צדיק, לא יאונה לצדיק כל אובן. משגיחים מן השמיים שלא תזדמן לו עבירה בשגגה בלידס. והמצודס דוד אומר, אין שום עבירה מזדמן לצדיק להיות נכשל בה. משגיחים מלמעלה. וכולם יודעים המון סיפורים מחזל, מגימורים, ממדרושים, אחר כך יש הראשונים והאחרונים. יש כל אחד מהקהילה שלו מכיר צדיקים ששמעו עליהם, שהשם השגיח עליהם להיות נזרים שלא ייכשלו בעבירה. אולי בעזרת השם בשיעור הבא נביא את הגימורס שכתוב בנושא הזה. אז זה למדנו כאן, אבל יש כאלו שעושים פעולות של באמת מצווה, ותבוא עליהם ברכה שעשו את המצווה, ועל דבר זה הם נקראים שעשו זכות על ידי זכאי, בסדר גמור, אבל זה לא סתם איזה מצווה שבן אדם למוקוים שהוא התפלל טוב ויש לו תפילין הכי מהודרות, או שהוא ניקה את הבית כנסת בשקט ועשה מצווה, בסדר גמור, זה בגלל זכות על ידי זכאי. אבל לפעמים קורה בחיים שמישהו רוצה לעשות איזה מצווה גדולה בבן אדם לחברוי, ויחד עם זה הוא נכשל והוא עשה דבר שזה עוול גדול בבין אדם לחברו עם מישהו אחר. ולגבי המצווה שהוא עשה, אז זה מלאגי נזכוס על ידי זכאי. אבל לצערנו, אז הוא עשה גם כן יחד עם זה אבון, עבירה כזו שמגלגל נחוי ואולי על ידי חייב. כמו שנשמע בסיפור הבא שנקרא לזה הפרשה של אברום מלא. הגיע אליי יהודי חשוב, המתמסר כבר שנים רבות בחינוך בחורים, אשר הציל כבר הרבה בחורים שנפלו, והקים אותם מהשפות לתורה וליראת שמיים, הקימו ברוך השם בתים לתפארת עם ישראל, שהם חווים לו את חייהם. אבל הפעם הוא מבקש עזרה עבור בנו האברך, אברום מלא, שנהיה בחודש תשרי, תופשין פי, בן 29, אב לארבעה ילדים, ברוך השם, שנמצא כבר הרבה שנים במצוקה נוראה. והוא יודע שזה מדי רגיש ועדין שהוא יטפל בפרשת בנו מפני כמה סיבות. הוא סיפר רק כמה ראשי פרקים מהסיפור, והשאר הוא משאיר לבנו אברום מלא שיספר. למחרת הגיע בנו לספר את סיפורו, יותר נכון, פרשת חייו,
הפרשה של אברום עלה. ובכן, יום שלישי, פרשת עקב, בחודש מנחם אוב, תוף שין נון טס. לפני 20.5 שנים, השעה 7.5 בערב. נוהגים בהרבה מקומות שאחרי שגומרים ללמוד בתלמוד תורה, אז הולכים בערב ללמוד בחברס מסמידים. יפה מאוד, כל השנים זה היה. יוצאים בשעה 7.5 ללכת הביתה, אומר חבר אחד לאברום עלה, כדאי לך לבוא איתי לראות דבר מעניין. מה זה? אל תשאל, בוא, כמו עוד חברים, תראה ותבין. הולך כמה דקות, מחליפים כמה רחובות, והנה הגיעו ליעד. מדי פעם מתאספים שם כמה ילדים מהשכונה, ומתעללים לצערנו באישה מרת נפש. הם זורקים כמה דברים על הדלת של הבית שלה, והיא יוצאת וצועקת, והם בורחים וחוזרים וכולי. ברוך השם שאח שרי דורי, היום זה כבר נקי, ואין כבר היום דברים כאלו. הפעם, אברום עלה רק הגיע עם החבר, ועוד לא ידע מה קורה כאן, וכבר יצא אחד השכנים הטובים מביתו, יהודי אברך בן 37, וכולם ברחו להם. רק אברום עלה הילד בתמימותו נשאר. למה לברוח? עוד לא מבין מה קורה כאן. והנה, השכן שרצה לעזור ולהיטיב עם השכנה, ובצדק, להציל אישה מרת נפש ממצוקתה, רק, לצערנו, לא ידע בדיוק איך לעשות את זה. דבר ראשון, הוא תפס את הילד התמים בצברו עם יד אחת, וביד השנייה נתן לו סתירה, והנה הוא תפס את ראש החבורה וצעק בכעס, הפעם יגיע הסוף לפשעי הילדים למען ישמעו ויראו. מחזיק בילד המפוחד, נכנס לביתו, נעל מיד הדלת שחס ושלום לא יברח הילד מביתו. ולעיני אשתו והילדים הוא אומר בקול רעש גדול, הנה הוא, תפסנו את הילד, הוא חשב שיהיה גיבור ויראה לכולם שהוא לא בורח ולא מפחד. נו נו, אם אין מי שיחנך אותו, אז נעשה את זה פה. אתם רואים ילדים? מהיום יהיה כאן שקט בשכונה, יפסיקו הצרות לשכינה המסכנה. נטפל בך שתזכור את זה לכל החיים. לצערנו, ניבא ולא ידע מה ניבא. הוא זוכר את זה באמת. מה שמך? מה שם אביך? איפה אתה גר? איפה אתה לומד? מה הטלפון שלכם בבית? כמובן, הילד ענה על הכל. כך היה אברום עלה נעול בביתו, מעל חצי שעה שבוי, עם השפלות לעיני ילדיו, כשהוא עדיין מתכנן מה לעשות עם הפושע הגדול, עד שהתלבש בבגדיו החשובים ויצא עם הילד, מחזיק לו ביד חזקה, ומסתובב איתו לאט לאט בשכונה, ומזהיר אותו את חומרת מעשיו המגונים כראש החבורה, ומדבר איתו כל הזמן, אתה כבר לא תעשה את זה, תפסנו אותך. אנשים בינתיים מסתכלים ורואים, ילדים שמכירים אותו מסתכלים עליו ושומעים את חרפתו, ובאמצע מגיע מולם הגבאי של הבית כנסת שהילד מתפלל שם. הגבאי מכיר את הילד ושואל לאברך, מה קורה פה? השכן מסביר לו את החטאים והאבונות ופשעים שילדים עושים כאן בשכונה, והנה תפסנו את הגיבור שצריכים ללמד אותו לקח. הגבאי עונה לאומתם ברוך ימירו, נורא והיום, בושה וחרפה לקהילתנו, איזה חוצפה, הפקרות, הלוואי שכבר יגיע הסוף לפשעים האלו. מספר לי אברום עלה, ליבי נשבר בקרבי לגזרים, הרגשתי בכל רגע שאני לא מחזיק מעמד, אני מתמוטט מבושות, הפה
נעלם דום. הוא לא יכול להוציא מהפה אפילו מילה אחד. למי אני יכול כאן להגיד שאני לא יודע שום דבר מה שהיה כאן? אם ילד שקט ותמים, שעוד לא בגיל 9, חסר לו עוד חודשיים שיהיה בגיל 9, אם אני אגיד שזה לא אמת, וזה לא אני, ואפילו לא יודע מה רוצים ממני, ולידי עומד לו אדם מכובד ומבוגר מהשכונה, למי יאמינו? הרי הוא מאשים אותי במעשי פשע. אין אף אחד שידון אותי לקו זכות. עד שהתקהלו כמה אנשים לשמוע מה קורה כאן, והאיש שהחזיק בו כל הזמן, כנראה כאב לו היד, הוא אומר, ורצה להחליף ביד אחרת. כנראה בינתיים הוא רצה להוציא מהכיס את קופסת הסיגריות. בינתיים הזדמן לילד זמן פליטוסינו, הילד חמק לו מידיו, ויברח כל עוד נפשו בו, החביא את עצמו באחת הכניסות בבניין מגורים, תחת המדרגות, עד יעבור זעם. סוף סוף, בשעה 9 בערב, חושך, נכנס הביתה הילד, כל כולו מזיע מפחד מה שעבר עליו. והעיקר, מה מחכה לו מכאן והלאה? אברום עלה רוצה לאכול, לשתות משהו, לחזק את גופו החלש, לחזור לעצמו, אבל הוא לא יכול. הרי הוא מתחנך בבית של עירת שמיים, ויודע שהוא נמצא כבר מעל שעה במצב שאסור לפי ההלכה לעשות ברכה. לא רק הוא אסור, אפילו אלו שעומדים בארבע אמות לידו, גם אסור להם להזכיר את שם השם. דבר ראשון, הוא לקח בגדים נקיים להחליף, ובשקט שלא ירגישו ההורים שלו, מספר אברום עלה שלקח הבגדים הלא נקיים, שם אותם בשקית שחורה, והחביא אותם עמוק בפח האשפה, שלא ידברו מזה. מזל שעוד נשאר לו קצת כבוד עצמי. ההורים שלו כבר ידעו מה שקרה כאן מהטלפון שקיבלו לפני שהוא הגיע. אומר אברום עלה, המזל הגדול בחייו שאביו יודע פרק בחינוך, שלט על עצמו, לא כעס עליו. אומר אברום עלה, אם האבא שלי היה מרביץ לי והיה מבייש אותי בבית, לא הייתי כבר היום בין שומרי תורה ומצוות. יש לציין ומוסיף שאבא שלי מתבונן בכל דבר ורוצה לעשות דבר הכי נכון. אך בכל זאת, אבא זה אבא, וכואב לו מאוד על הסיפור שהוא שמע מקודם מכלי ראשון. הוא רק הסתובב בבית ודיבר בינו לעצמו ולאשתו, מה זאת עשה אלוקים לנו? איזה דבר אני צריך לתקן שבני כבר לא יעשה דברים מגונים כאלו? אברום עלה רואה את ההורים שלו האהובים עליו, שהם כל כך בצער. אז לא היה לו את האומץ לספר להם שכל הסיפור לא קשור אליו. הכל שקר וחזב. הכאבים שלו נכפלו, שההורים האהובים שלו כל כך בצער. מה יש לו לעשות במצב כזה? נכנס למיטה לישון ולשכוח מהמציאות. אבל זה לא הולך לו. איך אפשר לישון במצב כאוב כזה? בלילה על מיטתו שוכב הילד, עצוב וכאוב כל כך. דמעות חמות נושרות על הקר ויופכות אותו ללח. אבא ואמא היקרים מרגישים כאובים עם המצב, אך לצערו אינו מסוגל לומר שזה בכלל לא קשור אליו. עוד שעה ויות שעה, ליבו מלא בפחד ואימה. ריבוני שלא ילום רחם עליי, עד שנרדם בכל דממה.
למחרת בערב, באמצע לימוד בחברה, בישיבה סמסמידים, 70 ילדים לומדים באסמודה בחישיק, המשגיח דופק על הבימה באמצע הלימוד, שקט, ומכריז, הגיע כאן שמועה מצערת, שכמה ילדים מצערים אישה שבורה, וראש החבורה יושב כאן עכשיו בינינו. אין עונשין, אלא אם כן מזהירין. אחרי החברה, אחרי כשגומרים ללמוד, אומרים לכם כולם, ללכת הביתה מיד. ואם חס וחלילה נשמע שזה יקרה עוד פעם אחת, יזרקו מיד את הילד מהחברת המסמידים. אברום עלה מפחד שתקף יגלו שהוא זה העבריין, והתחיל לחשוב לתומו. עד היום הוא חשב שמצב הכי גרוע שהוא שמע בחיים שלו, שזרקו את יוסף הצדיק לבור. הלוואי שהיו זורקים אותי לבור כמו יוסף הצדיק, עם נחשים ועקרבים, והעיקר שלא יביישו אותו כאן, כי זה הרבה יותר קשה. אין לי כבר כוח הסבל, כמה ילד קטן יכול לסבול בושות. הוא פחד שעוד כמה דקות יכול להיות שיוציאו אותו מהחבר'ה לעיני כולם. על המקום הוא עזב את החבר'ה לפני שיזרקו אותו, ויותר הילד לא חזר לישיבה סמסמידים לחבר'ה ללמוד. ומאז התחילו אצלו חיים חדשים ולא לטובה. לומדים בחדר בכיתה ה', אילו מציאס שלוי, והכל הוא מפרש על עצמו, הנה זהו המציאס שלו. כל הזמן הוא חושב ממנו, מי יודע מה הולך להיות אצלו. במשך כמה שנים היה מלווה אותו המצב שלו ומפחד כל הזמן מה הולך לקרות. כך עברו עליו ימי הבחרות בכל מיני בעיות קשות שאין כאן המקום לפורטם כי רבים הם. כמה שנים אחרי החתונה שלו, אשתו מבחינה שאף פעם כשחוזרים מההורים לכיוון האוטובוס לנסוע הביתה, הוא לא רוצה לעבור מרחוב מסוים שהיא דרך קצרה יותר. עד שפעם אחד הלחיצה אותו, למה אתה לא מגיע מכאן? הוא שבר את השתיקה וסיפר לה רק קצת לראשונה בחייו, שיש לו סיוטים וזיכרונות לא טובים מימי הילדות לעבור מהרחוב הזה. הוא לא רצה לצער אותה שהיא לא תדע שעדיין הלב שלו כאוב עד היום, אז הוא סיפר לה רק קצת. כעבור עוד כמה שנים, לפני תקופה קצרה, יום אחד מספר לו האבא שלו שיש לו עכשיו פרשה קשה בישיבה. אומרים על בחור כל דבר אסור, וזה בעיה רצינית לזרוק אותו מהישיבה, כי זה יהיה חורבן לבחור ולמשפחתו. אז הוא לא יודע מה לעשות. הצוות אומרים שצריכים לזרוק אותו, ונותנים לו להחליט. אז הוא מתייעץ עם הבן שלו כדוס מה לעשות בתיק הזה. אברום עלה שואל את אבא שלו, אבא, אולי זה לא נכון הכל? אולי בחורים מגזימים ומוסיפים משלהם עוד פרטים שהם לא נכונים? אולי יש כאן מאחורי זה משהו שאפשר לדון את הבחור לקו זכות וזה לא כל כך גרוע כמו שאומרים? אבא מסתכל עליו ושואל אותו, למה אתה כך חושב? אבא, אני יכול להפתיע אותך במשהו מעניין? אבל רק אם תסכים לשבת. האם אתה זוכר מה שקרה איתי אז לפני 20 שנה אחורה? כשהייתי ילד לפני גיל 9? מה זה זוכר? איך אפשר לשכוח? אבא, עכשיו אני מגלה לך. כל הפרשה היא לא נכונה. הכל שקר וחזב. לא ידעתי במה דברים אמורים.
לא היה לי שום קשר לפשעים שעשו לאישה ההיא, זיכרונה לברכה. אבא נעלם דום, וכדי לא לצער את ההורים שלו, מה שאהבו עליו במשך השנים, אומר כבר התנא במסכת ברוכס, מקום שאמרו לקצר, אינו רשאי להאריך. דרמב"ם מנלכס דייס, פרק גבוב, הלוך חס, שרייב, המוכיח את חברוי, לא ידבר לו קושויס עד שיחלימנו, שנאמר, ולא יסיסו עליו חייט, שטייטים פוסקים פרשס קדושים. מכאן פסקן דרליגי רמב"ם, שעושו להחלים את ישראל וכל שכן בו רבים, ואובוין גודל הוא, ואין לו חלק לאילו מבו. לפי חור זוג דרליגי רמב"ם, צורך אודום לאיזוהר בדובור זה, שלא יבייש חברוי בו רבים, בין קוטוין ובין גודל, ולא יקרו לוי בשם שהוא בויש ממנו, ולא יספר לפונוב דובור שהוא בויש ממנו. הסעיף ריאות, הנה לא חבוב שרייפטר, כשייך אתו איש לאיש, לא ישתויק, אלו מצווה אולוב לאוי דיוי ולא אמר לוי. לא מו אוסיסו לי כך וכך, ולא מו חוטוסו לי בדובור פלויני. ואם חוזר זוג דרמב״ם, הוא ביקש ממנו למחוי לוי, לא נפגע צורך למחוי, האופן נהלוכי עם רמב״ם. עברו מלא, זית זו יצטר לב מיר, זוג דקדם שיר. פוסט יצטר זוג צולינגה פרוברטו. כל הרמב״ם הנוירו הזה מדיבר באיש שחוטו. ובכל זה שתרצו לוישי. אצלי, הסיפור שבכלל לא קשור אליי. אני נוקי וחף מפשע. הלחס כמו וכמו, שהאובל גודל ביויסו. ובגלל זה כואב לי הדובו מעל 20 שונו. ולא ימשיג להצלח. אבל נסערה אותי מקו השגוח הפרוטיס, ואני רואה את הליסקולט למחול וגם ליסקולט לישייס. אומר לי האברך אברום עלי לפני שבוע, אתה הראשון בחיי שאני מספר את כל הסיפור אחרי 20.5 שנה של שתיקה. מה קרה עכשיו? מה נזכרת לעורר הפרשייה? הוא מספר, מכיוון שהוא ואשתו קראו בגיליון של השגחה פרטית במספר 31, במספר 32, והאזינו לסיפורים שנאמרו בשיעורים של שער הביטוחן 116 ו-122, ונתעוררו לשמוע שיש כזה מושג שהנפגע יוזם פיוס לסליחה ומחילה, ונושעו בישועות שלא על פי דרך הטבע. הסיפור ב-116 זה היה אחד שנושע בבן זכר אחרי שהרופאים אמרו לו שהתייאש ואין לו סיכויים. והסיפור השני, שמתוך זה הגיע גם כן, שאחד רב שלוימה הוא סלח במחילה גמורה, וגם כן זכר שאשתו קיבלה רפואה ברוך השם. אז אם זה ישועות שלא על פי דרך הטבע, התחילו לחשוב לעשות חשבון נפש, והוא אומר לאשתו, אולי נחשב מסלול מחדש, אולי יש עוד דרך ביהדות ולסלוח. אבל הוא אומר, אני לא מסוגל לבד, אפילו אני אגיד 1,000 פעמים ליד ארון הקודש הפתוח, מחול לא, מחול לא, זה שווה כקליפת השום. אין שום תוקף לאמירה, כי זה לא מהלב. הלב שלי עדיין פצוע לרסיסים, הוא מחזיק את ליבו ואומר לי, אם תפתח את ליבי, תראה כמה שזה קרוע. הוא רוצה עזרה, הוא רוצה לסלוח, הוא כבר רוצה להיות אחרי זה, לא יודע איך. אמרתי לו, נתייעץ עם תלמיד חוכם. סיפרנו את כל הסיפור לאחד מגדולי הדור, לשמוע עצת חכם, כדעת מה לעשות. יש כמה אפשרויות איך לעשות כאן שהפוגע ייזום כאן סליחה ושיהיה כאן שלום, שבכלל לא יודע שהוא פגע כל כך בילד. הגודל חשב הרבה והוא פסק
מכל האפשרויות, תפרסם את כל הפרשה בקו השגוכה פרוטיס, ובעזרת השם זה יתגלה לשכן ההוא שהיום הוא בן 57, והוא כבר ידע מה לעשות בסייעתא דשמיא. הרי האברך הדין הזה לא סיפר לי מי הוא זה האיש, כי אם אני לא צריך לשמוע מי זה ואני לא צריך לדעת, אז אסור לי לדעת. ועד כאן פרק א' נכון לדלת שבט תופשין פל. פרק ב' עוד אי אפשר לספר, כי זה עוד לא היה. וכשיהיה המשך טוב לסיפור בעזרת השם, נראה שיהיה תועלת לציבור, נמשיך בסייעתא דשמיא את סוף הסיפור. יש לציין שהגודל הזה נתן הוראה איך ומה לומר ועל מה לדלג, וברך את ברכתו שלא יצא שום מכשול מכל הסיפור, ההפך, רק תועלת לזיכוי הרבים, והעיקר לקדש שם שמיים. כאן מתאים לחבר כאן את פרק קל"ד בתהילים, שלפעמים מחברים את התהילים לשיעור. שיעור קל"ד, אומר דוד המלך בקל"ד, השיר המלויס האחרון מה-15 שיר המלויס, שרו ידיכם קודש ובורכו את השם, יהי רצוי מלפני אבינו שבשמיים. צריכים באמת לברך שיהיה שרו ידיכם קודש, שיהיה עוד סליחס ומחילס, אז יהיה קידוש השם וברוכו את השם, ואז על ידי שיהיה יותר שלום בכלל ישראל, נתברך בברכת דוד המלך שהוא מסיים את כל ה-15 שיר המלויס, יבורך אחו השם מציון, יהיה ברכת השם אוי שי שמיים ואורץ, ובזכות ההתעוררות שבבין אודם לחברוי, שזוכים בכל יום ויום על ידי מגלגל יסוס, על ידי זקאי, על ידי קו השגוכה פרוטיס, והעלונים ברוך השם שיהודים מתעוררים, אז נזכה לכל הכתובים של פרשת השבוע פרשס בוי, שהרי זה פרשס או אמונה יציאס מצרים, נתברך שכל המתחזקים באמונה יזכו לצאת מהמיצרים שיציאס מצרים, מצורו לרווחו, מאפלו לאוירו, ומשיבוד לגאולו בשמחו רבו, אשתו בגולו ובזמן קוריב ונעימה, אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 1-6-4-6-5-8-5-2-9-7-9, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.